אביב, תסתכל רגע אביב. תסתכל אליהם, מסכם. איזה אפס יהודה. איזה הומו אחי. תראו איזה הומו יהודה הוא שם מגבות כדי שלא נראה לו את הבולבולון. אתה לא רוצה שנראה לך את הבולבולוני. אתה לא רוצה. יובל, תגיד מה קרה עכשיו. סבבה. יובל, פנק. פנק. טוב, מה אתה אפס? תסתכל, זו שנייה. איך אני מוריד אותם? חכה, אני מוריד את הבגדים ואז זה מוכר. חבל. שלום לכם ילדים וילדות יקרים. אני יובל המבולבל. אני יובל המבולבל וכאן ירדן המבולבל. כל היום אני? מה זה אפס? מה? כל היום אני עושה שטויות. כל היום אני עושה שטויות, בהחלט. בכוונה בכלל. די, בכוונה, בכלל. את החולצה, לבש מכנסיים. את החולצה אני לובש מאחורי המכנסיים. עם מכנסיים. מהראש. מה עם פרנצ'סקה ופילי? אחי, זה קל. מה קל? מה השאלה? הוא לומד את מה שאנחנו לומדים בדיוק. עם הרדיוס של המעגל, ששווה פאי משהו פאי 4 ריבוע, זהו, זה התרגיל. שלום! תראה עכשיו. אני ירדן. לא אחי, אבל חשבתי זה יותר פשוט, מה זה? זה לא למדנו. זה עצוב אחי, טבלאות. תראו איזה תמונה פה. תן לצלם את ממני, אוף. סיור. הוא יקובה. יובל, אתה מתעמק אני חושב, אה? שטוקני. יש לו בעיית אחוזים, רציני. למי? למי? יש לו בעיית אחוזים. רגע. אני שם לב שיהודה עומד לצאת. מזל טוב! ילדים וילדות יקרים. שלום! תראה עכשיו. אני ירדן. לא אחי, אני ירדן. לא אחי. תרגיל. שלום!